כל החברים שלי הביאו את החברה הביתה לאימא, ולי היה חבר כבר בגיל 14 וחצי, ואהבתי אותו. זו הייתה אהבה כזו שחשבנו שזה רק אני והוא בעולם. לא ידענו שיש דבר כזה גייז. גיל ההתבגרות, יצאתי עם בנות, שכבתי עם בנות, הייתי עם בנות, אבל... איך זה הרגיש? זה הרגיש מאוד לא אמיתי. אתה לומד להיות שקרן מאוד מאוד טוב. אין צעד שאתה יכול לעשות ולהרגיש בטוח. אתה מספיק שפתאום אתה באיזו סביבה קצת יותר מצ'ואיסטית, אז אתה צריך לשנות טיפה את הקול שלך ולדבר ככה. הייתי באולפנה, הייתי בשירות לאומי, ואז כמו כולם התחתנתי עם גבר, ובגיל 29 יצאתי מהארון, גם בפני עצמי וגם בפני העולם. ורציתי לספר לאמא שלי, להגיד לאמא, יש לי חבר, אני אוהב אותו, אני באמת אוהב אותו. אז כשהיא שאלה אותי אם אני גיי, והיא פשוט החבירה. אחר כך התקשרתי לאבא שלי, אז הוא פשוט ניתק לי בפנים. ואני ואבא שלי לא דיברנו במשך כ-5 שנים. אני זוכר כל שנה הייתי אומר, גיל 16 אני מפסיק לחשוב על בנים. גיל 17, זהו, נגמר, זה היה ניסיון, לא יכולתי להגיד אני הומו. השלב כאילו התחלתי של היציאה מהארון היה מלווה בגרפיטי של תמותי ההומו בכניסה לבית ובביצים על הדלת. ככל שהזמן עבר, החיים שלי הפכו באמת לגיהנום. לא חיפשתי שיקבלו אותי. אני חיפשתי לקבל אותם, בכלל לקבל את הבורות שלהם. גדלתי בתחושה ש... שסיכוי סביר שאני אשאר לבד. באותה תקופה חשבתי שאני הלסבית הדתייה היחידה בעולם. כתבתי בגוגל לסבית ודתייה. הייתי בטוחה שגוגל יכתב לי לשמחתי, התוצאה הראשונה הייתה בת קול, ארגון לסבית ודתיות. עליתי על אוטובוס שרשום עליו תל אביב עם כמה כסף שהיה לי קצת בצד. ופשוט הלכתי לארץ עוץ של הגייז. הרגשתי שהכזבתי את כולם, כן. התגובה הכי קשה הייתה כשלימור ואני ביקשנו דווקא לערוך טקס נישואין. ביום חמישי בערב התקשרה זאת שאחראית על בית הכנסת, ואמרה לי, אם תערכי את הקידוש בבית הכנסת או מחוץ לו, לך ולחברי הקהילה שלך לא יהיה מקום להתפלל בו יותר. ושבת אחר כך, באתי לבית הכנסת עם שני הילדים, והבהירו לי חד משמעית שזה לא המקום שלי יותר. לא אמרתי כלום. פשוט הסתובבתי והלכתי בוכה הביתה. כשאימא שלי מצאה אותי בתל אביב והחזירה אותי הביתה, זה פתאום הדיבור היה אחר בינינו, כי היא הבינה שזה או לקבל או לאבד. ויש לי אימא לביאה, באמת. אני חושב שהמשפחה שלי זו הגאווה באמת הכי גדולה שלי בסופו של דבר. אין דבר בעולם שאני בתור בן אדם רוצה יותר מאשר להיות אבא. לא קיים. היינו בגינה לפני כמה ימים, ובאו שתי ילדות מהגן שלהן בעצם, ואמרו, למה לאליה ולירי יש אבא ואבא, גם אנחנו רוצות. אנחנו מאוד שלמים עם עצמנו, ומאוד גאים בהן.